Ha ha ha!
أين ذاك ذا؟ أنت مش من تكون؟ يبقى العالم كله يبقى وشيخ تلي تكون أني وجه تكون Pourquoi tu mets pas les valises sous la table, le lit? Attends, on va lui apporter une autre couverture. Kiko, mon nom est Tegue. دبر خاد جار إشين إني أنا خير إني أنا خدا إيش بقى اللي كنت نوام نو كلهم يعيشون تيجوا إيش كنت نوام بويلو Tu l'as revu quand il parle? אני אוהב שתהיית נחמן מיומן זה כבר כלול כל הוילות עם כל עם כל החצובות עם כל הכל תיקון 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 Les initiales, c'est Nanah Mahon Nahman Mouman. Il dit ça inclut tout le monde entier. Je ne sais pas tous les Hachamim.
يعني ربي نخفم ده نخفم يوما la conversion, la destruction, tout ça. Ah, les juifs qui sont pas... Ouais. C'est une... Les russes ? يلخو كين يلخو نشوان يلخو نشوان כל אישה שרואה את השמד, תלך
עם הילדים. תלך. אז שניתם לנו משהו. ילדים. לא עושים עקפות לבית הכנסת? עכשיו לא. אה? עוד לא. עוד לא. עוד לא עושים. עוד לא. כן, עוד לא. זה מחר. אה? מחר, לא היום. היום לא. לא. מחר. Thank you.
שנתן לי אוטו, אני לא יכול ללכת, הוא נתן לי, הוא איש עני, הוא עצמי אין לו, הוא נתן לי, הוא היה באמריקה, ויש לו אמא ואבא, והם נתנו לו טקסי, והוא נתן את הטקסי לי, שיהיה לי לנסוע לכותל ולחוזבי. רק אני עשיתי שגיאה, אני לא למדתי נהגות, אני הייתי צריך ללמוד נהגות. וכן, ראיתי ראיתי עצמאי, לא צריך לשם אחד, אני בעצמי, יש לי אותו, אני יכול, אני יכול לנסוע לרבי, וגם לכותל ערבי, אין לי עבודה אחרת. זה עיקר עבודה, זה עיקר החיות בנועלום. עכשיו היה הגולה, יהיה עולם אחר לגמרי. האחר, עולם של אמת, עולם של תורה, עולם של חוכמה. עולם אמת כזה, עוד לא יבוא עולם. כגיל הרבי נחמן ורבני, אגודי רבי נחמן, גילה חוכמה חדשה כזה. שלהויים ואוהים עדיין. והוא יכול לקרב ולהייר לכל אחד. ביהודים, הוא לומד איתו, הוא מגיע לו בכל דיבר שגילה לו, הוא לומד עם כל אחד, הוא מגיע לו האמת,
אני זכיתי לראות חסיד ברסלב אמיתי שהוא חי רק בערך 40 שנה ואני נתקרבתי אליו ואז היה התנגדות גדולה על ברסלב ואני עומדתי ברוך השם אני עומדתי במלחמה עם כל הגדולים עם כל מה רב נחמן ובכל דין ושגיל ומאיר לכל אחד מישראל שאוי זה אוי זה חדש לגמרי עוד דבר פלא כזה עוד לא היום היום ועכשיו יתגלה ואוי לא רבין אחמד הוא אמר שהשם שלו נחמן הוא פשוט כפול משל ישראל איך? נחמן מי אומן ולשויכן מי אומן אני אבוך השם הייתי ברוסיה על ציון רבני הקודש על ראש השונה וניסים גבוהים שאני יצאתי בחיים כי אני כבר חלש וזקן אבל רבני הקודש הוא מוכן לשורשי עכשיו אני בן 114 שנה אז יש לי תעודת זהות כן, יש חשבון אני בן 104 שנים אני צריך לעלות ימי חיי עכשיו בשני מקומות בקויסל ברבי ובקויסל ברבי וברושבי ובמירות אז זה אני צריך עכשיו זה קויו חדש וחדש שלוי נתגלה עדיין אוי לא מה שם יזבוך ברת אוי לא ואיזה חדש שלוי נתגלה עדיין אוי לא תוי כזה חוכמה כזה כדוי קדיש כזה הוא נפצר בין 40 ואני עכשיו בין 114 שנה אתה שומע מה שאני מדבר? כן, אני שומע סבא אתה שומע? כן, אני שומע ועכשיו אני רוצה לבלות ימי חיי ולחם להיות בשני מקומות בכותל וברושבי אני יש לי אוטו רק אני צריך נהג צריך נהג שיקח אותי
פעם ברשב"י, פעם בכותל, והתפלל על הזבור, כי רב נחמן גילה אור כזה שלא ידע את ביועדו, שהוא עכשיו הגיע הזמן שיתגבר. אל תעזוב אותי, אני רוצה לגור בירושלים ליד הכותל. כן. אני רואה ומעריך שאני שאני אזכה לחיות חי טוב ובריח. אמן. בלי סוף. אני חי אחרי 70 שנה, ואני חי, ברוך השם, אבל אין לי מי שיסתכל עליי וישגיח עליי וישמור אותי וייתן לי אוכל בזמן כן, מה אוכל, מה אני צריך? חתיכת לחם עם דג מלוח, כן, מה אני צריך? אני רואה לי 10 ילדים ונפטרו מהם 4, כן, ושמנו את לי לא יכולה להם בגד, ולא אין עליים, ולא אין לחם. אוי, אוי לי, מסה קרידה, 10 ילדים. כולם רצו לחם, ואני לא, אוי לי לחם ותן לחם. אני מברר אמת, ככה אויה. ועכשיו המסע הזה אין לי, אבל אם כבר התחתנו, כן, אבל אני צריך מי שירגיח וישמור אותי, כי אני צריך פעם לראות פעם ירושלים, ואני צריך להיות פעם פה, פעם פה, פעם פה, כן. אבל לא, אין לי קשר עם העולם, כן. אבל מי זה העולם? עצור, האמת, האור הוא אמת. רבי נחמן גילה שהוא חדש לגמרי, שהוא גילה בעיינות כאלה, בעיינות כחוכמות כאלה, שעדיין לא התגלו אפילו על ידי רשב"י. הוא גילה את תלמידו הקדוש רבי נתן. הוא גילה לנו מי הוא רבי נחמן, מי הוא זה. הוא כזה פלא כזה, לא, לא, יבוא, לא, הוא חדש לגמרי. ואני, הוא חשב, יש לי טקסי, אבל בהג אין לי. כן. אני צריך שילך איתי פעם גרשוליים, פעם חושבי, פעם לצדיק זה, לצדיק זה.
לכן אל תעזוב אותי, אתה גם כן תביא את כל הכסף שיש לך, שיש לך רק להציל ספרי רב נחמן. על ידי זה יהיה יום חדש. עד עכשיו היה מרס לבני הפסולה. כולם התרחקו, הנובדים והגויינים והגדויינים, התרחקו במרס להם. הם חשבו שהם גדולים, אבל מרס להם. דיבור אחד הוא מאיר לכל העולם, לכל אחד. עכשיו יש לי אותו, רק אני צריך להג שיקח אותי פעם להנה, פעם לירושלים, פעם לגודל, אני צריך להתפשט, רואי לו, פעם פה, פעם פה, לספר אל השם, עכשיו הגיע הזמן שגאולת ישראל, יהיה גאולה כזה, יהיה גאולה כזה, אמת כזה, שלא יהיו חדש, שלא יהיו ויהיו לו, שזה גילה רבי נקודי שם נחמן. הוא הודיע זה, לא אני. הוא הודיע זה שהוא העיקר התורה והמידה והכל. הוא יכול לתקן ולרפות כל העולם, כל השקופם, כל השווים. אוי לו, להפוך כל אוי לו לכפירה, לאמונה, לאמת כזה, אמונה כזה שלא אוי לו ואוי לו. ועכשיו אותו יש לי, רק נחק שהיא ייקח אותי פעם לקויטל, פעם לרושבי, ולכל הצדיקים במיוחדים, אבל היה עיקר השם של כל הצדיקים של התורה הוא רושבי. רבי דקול שם נחמן, אוי לערב שם, אוי לעל קילום, שהוא יכול לתגן לרפות ולחדש כל אוי לו וגמר. יש ממשלה, יש הנשיא של יהודים, הנשיא של ישראל, כן, אני דיברתי איתו, והוא רוצה שאני אהיה לי קשר איתו בכל פעם, לדבר איתו, כן. חברו של ויצמן, של ויצמן, חברו, הוא הנשיא, הוא הנשיא, כן. ועכשיו צריך לעבור, האור של רב ששם רבני הקודש. שהוא הרבה של כל התויר, של כל הצדיקים. כן. הוא ילעזר, לא אני.
הוא גילה זה נחמנו נחמן נאומן. הוא הרב של כל ישראל, של כל ארצות, של כל החכמים, הוא כולם צריכים לשמור לנו חוכמתו וקדושתו, קדושה כזה, חיים כזה, חוכמה כזה, חדשה שבו הוי ואוי לא אלו. זכינו היום שאני צריך להיות בחברון ופה ושם ולכותל ורשבי, אני צריך לשוטט בעולם. יש בעולם כבר אור כזה שהוא יקרב כולו לאמץ מהשם יזבוך, לצורה.